למה הורים צריכים הדרכת הורים? רוב המדריכות ומטפלות יגידו שזה בגלל שהילדים עושים צרות והורים רוצים כלים. אבל האמת היא שזו לא הסיבה האמיתית שהורים אמורים לרצות הדרכת הורים בגללה. כי בינינו זה ייגמר, יסתיים ויעבור, הילדים האלה יתקדמו ויגיעו להישגים בחיים שלהם, במידה כזו או אחרת. אז מה העניין? למה להורים לרצות בכלל באמת הדרכת הורים? בגלל שני דברים. בגלל הקשר ובגלל האמונה שמתפתחת בתת המודע של הילד שלכם. הורים שלא יודעים איך לפעול במדויק לילד שלהם, לצרכים שלו, למשהו זקוק כדי להתפתח, אז נכון שהקושי יסתיים, הילדים יתבגרו, יגדלו, אבל מה שיפגע זה הקשר עם ההורה והיכולת, הפוטנציאל האמיתי של הילדים שלנו ייפגע. אז יכול להיות שהכל יהיה בסדר, אבל למה לקחת סיכון כשאנחנו יכולים ואמורים לעשות את הכי טוב למען הילדים שלנו? ילדים סופגים את האמונות שלהם דרך הילדות. כשאנחנו לא מדייקים את ההורות שלנו, אנחנו משתיתים לילדים שלנו אמונות שלא בהכרח ישרתו אותם בהמשך. למשל, אמונה שיחס ותקשורת מתקבלת רק בדרמה, אמונה שלא מגיע לי, ריצוי במערכות יחסים ובעבודה, ועוד כל כך הרבה דברים שמעל 90% מהאוכלוסייה סובלים מהם בשקט. והם כמובן גם לא מעזים להגיד את זה. מה שאף אחד לא מספר לנו, שמה שרובנו סובלים ממנו בשקט, מגיע בכל מיני אופנים בחיים שלנו, בין עם מחלות פיזיות ובין עם פשוט גזר דין לחיי קורבנות כאלו שאחרים אוהבים. אז אם יש קושי, אין מה לחכות למקרה קיצון, פשוט לוקחים הדרכה מקצועית, כזו שתעזור לקשר להישאר יציב לאורך שנים, וכזו שתאפשר לילדים שלנו את העתיד הכי מדויק בעבורם ממימוש הפוטנציאל שלהם. שתפו אותי, מה דעתכם בתגובות, ובואו לעקוב אחריי באינסטגרם.